מינוי חבר הכנסת דוד אמסלם ליושב ראש הקואליציה מוכיח ששום דבר לא נלמד, ששום דבר לא הופנם. ראש הממשלה חיפש לעצמו ומצא, חיפש ומצא פריון קשקשים ופה שכל וזב חוטם שיוכל להמשיך לתקוף את המשטרה ואת הפרקליטות ובית המשפט העליון. אוקיי, זה, יש לי פה ויכוח. זה החלק על אמסלם וכולם מדברים על גזענות. בעיניי, אני לא הולך ישר לגזענות, סתם מכוער. החלק בעיניי היותר בעייתי זה שמר אליעד שרגא האשים את ראש ממשלת ישראל בבגידה. לא אמר ראש ממשלה. הוא אמר, מה הוא אמר? אני גם ראיינתי אותו עם הבוקר, שאלתי אותו, מי זה הבוגד הזה? אז מי הוא אמר? אבל אני לא יודע, אמרתי לו, מי? גם בטלוויזיה הוא אמר למי הוא התכוון. אני לא יודע. אבל אפשר להשמיע, אתה יכול לתת טוב. בוא, תכינו בינתיים את הקטע קדימה ונראה מה הוא, על מי הוא דיבר. אני אגיד לך שני דברים, אליעד שרגא, שאני מכיר אותו הרבה שנים, ובעיניי הוא איש טוב וחיובי, שאתמול בערב התנהג כמו נער פרא. מה הוא בפייר? ושני דברים, אחד, הסיפור האם רפא שכל הוא גזעני או לא גזעני הוא לא סיפור חשוב, ונניח שזה לא גזעני. אפשר למתוח ביקורת, אפשר למתוח ביקורת על חקיקה, להגיד על מישהו, בכלל חבר כנסת, אבל לא רק חבר כנסת, אתה רפא שכל, זה לא לעניין. עד אומינם, קלאסי. כן, זה העניין אחד, והעניין השני זה הסיפור הזה. מה אתה מפחד פתאום? אני אומר לך, ראיינו אותם הבוקר, אמרתי לו, שמענו את הקריאות האלה, מי שמחר וצוללות והמצרים הוא בוגד. אמרתי לו, מי הבוגד? תגיד מי הבוגד. לא יודע, אנחנו רק שואלים את השאלה. טוב, הוא לא ענה. יש לך אורץ. אני יכול להסביר לכם את כל הסיפור. הוא לא ענה כי הוא פחדן, והתשובה היא כנראה ראש הממשלה. אתה יודע מה, קלמן, הסיפור הזה, אתה רוצה לשים את הגזענות בצד? נשים את הגזענות בצד, למרות שבעיניי היא צריכה לעמוד במרכז הבמה. אבל לצורך העניין, אין הבדל, אמרתי את זה ואני אגיד שוב, אין הבדל בין נשיא המדינה, בין ראש הממשלה ובין 120 הנבחרים שלנו. או שבמסגרת הביקורת, חופש הביטוי והביקורת הלגיטימית שמותר לנו להעביר עליהם, אנחנו נדבר לפי כללים מסוים ונשמור על כבודם, או שמותר להגיד הכל. אי אפשר שחלק מתי שנוח לכם. זו צביעות וזו סתימת פיות, כל הסיפור. אני מסתגע, אתמול אמרו בוגדניהו, אמרו בגידה על הבמה. הקאנצר בגידה על בגידה, ועדיין ב-5 בנובמבר כולנו צריך לבוא ולהגיד סליחה. גם אפילו לא הייתי בארץ בכלל, גרתי בניו יורק. זה אותו סיפור, ההבדל הוא מושא המילים האלה, על מי אומרים את המילה. אין בעיה בעיניי להגיד בוגד. אז אוקיי, אז מותר לכולם להגיד בוגד. מותר לכולם להגיד בוגד. לגבי הגזענות, זה בדיוק כמו הסיפור עם הקרב. תפיסה היא תפיסה, וזה יוצא להם כי הם כאלה, הם מתנסים וגזענים. הוא בן גיגי רבע, ככה הוא אמר. בגלל זה הוא קורא לעצמו בן גיגי ולא שרגא. כן, רגע, שנייה. אני רוצה לחדד פה משהו. הדבר הזה של נו, אז הוא אמר, אז מי הוא? אז הוא אמר, אז זה יוצא מהקשר, אז זה. אז מי הוא? אז מה אתם עושים עניין? אני אשכרה יושבת ועושה, וגם אנחנו המזרחים, זה אכלו לי, שתו לי. שימו לב לדינמיקה. אנחנו יושבים בשקט. נוח לנו באורנו, נוח לנו בדתנו, נוח לנו בציון. אנחנו לא אומרים כלום. כל הזמן אנחנו מותקפים. אז רק הוא אמר, ורק הוא אמר, ורק הוא אמר, ורק הוא אמר. הוא לא מדבר על כל המזרחים, הוא מדבר על אמסלם. תקשיב, אראל, אני אלם רפא שכל, והזולה הילג, וכולנו שחורים ומטומטמים. חכה, זה עניין של זמן עד שהם יפתחו במלאב. ומירי רגב וסיבוני, ועדר בהמות מלחכי קש וגבר, הכל טוב ויפה, ביחד זה מתאסף לכדי פיפי אשכנזי, שנופל לנו על הראש, פעם אחרי פעם, ואנחנו אמורים לסתום, מה אנחנו הערה גזענית, יש לי 10 שניות, והלוואי שהייתי יכול להגיד גזענית על אלידת שרגא, מה אני חושב, ובאלה הקשרים, אני מאמין לאמסלם, אני לא יודע מאיפה הבאת שהוא איש ראוי, אני לא מאמין, הוא מנשב, התנועה לאיכות השלטון, התנועה לאיכות השלטון, עם כל מיני אג'נדות פה ושם מאחורה, ואני לא אומר שהוא הרוויח כסף מהעבודה שלו, ואני לא חושד בו במניעה, אבל על כל חצי תיק מהתנועה לאיכות השלטון, יש עוד 9.5 תיקים, אני אתאר לעצמי, ושוב, אני לא חושד בו, הוא איש ישר והכל. אפשר גם לבדוק גם את זה. וואלה. אני אגיד לך משהו על בגידה. אמסלם גבר. ברור שאמסלם גבר, ולא יודע אם זה לא קשור, הוא גבר. אבל יש לי שאלה. שבוע שעבר התנועה לאיכות השלטון עזרה לממן את הפגנת הימין הנקי, הטהור, השקט והטוב. אתמול מי שעומד בראש התנועה לאיכות השלטון אמר שנעשתה בגידה בסיפור של מכירת הצוללות ממצרים. מה זה קשור? מה זה קשור? לא, אני אגיד לך, אבל אני אהיה פרקליט שלו.
עם הבגידה הוא התכוון לצטט את דוד רוזן, שאמר אולמרט קיבל שוחד בגידה. לא, הוא אמר מחול מצרים. לא, הנה, נהיה פרקיתו של הג'ינג'י. לא הפרקתי, אז הוא מימן את ההפגנה בשבוע שעבר, איך זה קשור? אני רוצה להסביר לך. הוא מפגין נגד נתניה כל שבוע, בשבוע שעבר הוא מימן בירושלים, עכשיו הוא הפגין את תל אביב. אתה לא יכול להיות איכות שלטון ולקחת צד פוליטי, ואתה לוקח פה צד פוליטי שבוע שבוע. אתה בא ואומר, רגע, הוא מערער על העובדה שהפרקליטות... הוא ימצא לך 1,000 עתירות שלו נגד אולמרט ונגד שרון ונגד אחרים. אני שואל אותך שאלה בסדר, אז הוא אתר נגד כולם. זה לא עושה עליי רושם. השאלה אחרת, הוא בעצם מה אומר? שהפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה, שהם אומרים שנתניהו לא קשור, ושאין שום בעיה במחיר, הם לא רואים בעיה פלילית במחירת הצולות באמצעים. מה, הם שקרנים? הם רמאים? הם שותפים של הפגידה הזאת? לא, תשאל את בוגי, לא, הם פחדים מהגרמנים. הם שותפים לפגידה? אני לא עובר שלו, הערתי לך, זה לא קשור להפגנה בירושלים. טוב, אני בעיניי זה כן, ובעיניי החברים שם היו צריכים, מה שהיה אתמול, באמת, קלמן, אני אומר לך, ודווקא לך אני אומר את זה, אני... יכול להגיד גם לאחרים. גם לאחרים. זה היה בושה וחרפה. כמו לראות המון, עומד וצועק בגידה, בגידה, בגידה. אמרתי לך, על אדם, על אדם ש-20 שנה נותן את חלבו, דבו ולשדו למען מדינת ישראל. יכול להיות שהוא לא המושלם, ברור. יש לו הרבה חסרונות, והוא אוהב סיגרים והכל. אבל להגיד עליו בוגד, להגיד על ראש הממשלה בוגד, בקהל ההיא, ואף אחד לא... אתה יודע מה היו עושים לי? אם אני הייתי אומר בוגד על מישהו, זהו, סיימנו, תודה רבה ולילה טוב לקלמן ליבסקינד. אני, עם בל גבריאלי. ואני אמשיך להילחם על חופש הביטוי של לחלטין, כולם. לחלוטין, גם מימין אני. מימין ומשמאל. אני גם. מותר להגיד בגין רוצח, מותר להגיד רבין רוצח, מותר להגיד הכל. הכל. מקובל. עד קריאה לאלימות, מותר להגיד הכל. מקובל, גם בעיניי. מקובל.